בימי שבת אמא הייתה לוקחת אותי לפארק לראות מטוסים. ביום שבת הזה אני זוכר את השמש הרותחת, את השמיים במיליוני הצבעים, את החוט הלוחץ לי על היד, הצעקה שלי, הזיעה על המצח. המטוס התרחק והתרחק עד שענן בלע אותו. אחר כך מתישהו תל אביב נעלמה, והרבה אנשים נעלמו יחד איתה. העולם מסביב היה מלא במים, ואותנו לקחו לטירה האפורה שנותרה לבדה. בבית הזה יש שביל ארוך עם הרבה דלתות. כל יום מביאים לנו סוכריות, אבל הן מרות, והצבעים שהם מוזרים. הטלוויזיה נדלקת כשהמחוגים חוצים את השעון ונחבאת לבד. המיטות עושות רעשים, ואז מתעוררים באמצע הלילה. ובכלל, אסור לקפוץ עליהם אף פעם. יום אחד, מבין כל הילדים, הם בחרו בי. הם ראו את הקסדה שבניתי. קצת פחדתי בהתחלה, אבל אז הגיע הדוקטור. הוא היה נחמד. היו לו את המפתחות למכונת זמן. והוא הסביר לי שעם הקסדה שלי ישלחו אותי אל העבר כדי להציל את העולם מהטביעה. היה קשה להתרגל. החגורה לוחצת, הכיסא רועד, נסענו במהירות האור. היו עוד הרבה מכונות זמן לידינו, והרבה כוכבים נוצצים. בנסיעה הראשונה אפילו הכיתי. צידי הדרך התחילו להיראות מוכרים, הקולות, הריחות. בנסיעות הבאות כבר התחלתי לראות בבירור את אמא מקריאה לי סיפור לפני השינה. יכולתי ממש להרגיש את טעם הפנקק של הארוחות שהיינו מכינים יחד בבוקר. בנסיעה בזמן מספר 4, עצרנו לפיקניק ביער. אמא שואלת אותי על הקסדה, ואני ממציא לה סיפור כדי שלא תדע שחזרתי בזמן אליה. חיפשנו ציפורים בשמיים. היה לנו כל כך כיף ביחד, כאילו זה הזמן היחידי שקיים. נרדמתי. להציל את העולם זה ממש קשה. חזרה להווה. הרגשתי שמשהו השתנה. אני מבין שהם רוצים לשלוח אותי לעתיד. הדוקטור אמר שנוסעים למקום אחר. לא ממש הבנתי, אבל שמחתי עליו. הרגשתי שהכיוון שונה. נסענו לעתיד. לנסוע לעתיד היה מהר וקל יותר מלנסוע לעבר. הגענו. אמא הייתה שמה, בין הרבה ארגזים. הכל היה נראה אחר. הדלתות, החדרים, היו צבעים שונים על הקירות, והרצפה שונה. העבר, ההווה, העתיד. הזמנים משגעים אותי. לא רוצה להציל את העולם בכלל. רוצה להישאר עם אמא בעבר לתמיד. זה היה היום בו העברנו אותו להוסטל. כמו בכל שבת, לקחתי אותו בפעם האחרונה כדי לצפות במעוף העפיפונים, כמו שהוא אוהב. הוא חוזר הביתה כל סוף שבוע, אבל להוציא את הילד שלך מהבית, זה הדבר הכי קשה שאמא יכולה לעשות. לא הייתה לי ברירה, אין לי מספיק כלים להתמודד איתו. אני זוכרת איך העפיפון שהיה קשור חזק ליד שלו השתחרר והוא בכה. חטף עוד התקף זעם. כשהוא חוזר הביתה, הוא מספר לי לפעמים על איזה מכונת זמן, הוא והעולם הדמיוני שלו. כמה אני מאושרת שהוא מצליח לתקשר איתי. מתוק שלי.